קר שם בחוץ, ריקוד זוגות, אחיזה רגילה, רמי קליינשטיין, רגל חיצונית, פתיחה 2, 3, 4, משקל 2, צדת חילוף, 1, 3, 4, 1, 2, חילוף 4, סובב 2, צדת חילוף, 1, 2, חילוף מהיר, אחורה 2, משקל, משקל, משקל 2, סובב 4. יש לנו קטע מעבר, אחד לפנים, אחד לאחור. מחליפים ידיים כשהידיים למעלה. אחד לפנים, אחד לאחור, מחליפים 3-4. חוזר פעמיים, 3-4. 5-6-7-8. 1-2-3-4. 5-6-7-8. סובב, 2, חילוף 4. 5-6-7-8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אין קטע מעבר, רק בין חלק א' לחלק א'. אופ. עוברים לחלק ב', עם הגב, משקל, משקל, סובב את הבת. כפיפה, 2, חזרה, 4. 1, 2, 3, 4. עם הגב, 2, 3, 4. אל הבת, 2, אל הבן, 4. הצידה לאחור. הצידה לפנים, 1, 2, 3, 4, כל הריקוד מחדש, בואו נחזור על הקטע האחרון, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, אל הבת, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, תחילת הריקוד, מוזיקה בבקשה. שוב לוחץ לך את היד, הלוואי שחלומותייך יתגשמו ביום אחד. כן, אבל תסלחי לי, פרידות עושות אותי לחוץ, אז קחי איתך מעיל או סוודר, כי קר שם בחוץ. כן, את יכולה ללכת, אולי יהיה לך טוב לבד, אחרי כל השנים ביחד, תראי אותך כמו שאת. שיהיה לך טוב, תמיד חיכינו לפיצוץ, ומה אני אגיד לך מותק, קר שם בחוץ. כל כך קר, קר שם בחוץ, מתי תתפסי שהחיים זה לא קיבוץ, כדאי שתדעי מה שלא תעשי, קר שם, קר שם בחוץ. אמרנו את אומרת ושוב אני בלי אף מילה, בכל סוף דרך שנגמרת יש תקווה להתחלה, לאופק שיפתח, עכשיו אני חייב לרוץ, תמיד אני אוהב אותך וקר שם בחוץ. כן, את יכולה ללכת, אולי יהיה לך טוב לבד, אחרי כל השנים ביחד, תראי אותך כמו שאת. שיהיה לך טוב, תמיד חיכינו לפיצוץ, ומה אני אגיד לך מותק, קר שם בחוץ. כל כך קר, קר שם בחוץ, מתי תתפסי שהחיים זה לא קיבוץ, כדאי שתדעי מה שלא תעשי, קר שם, קר שם בחוץ.